שלום, אנחנו בערוץ טוב, משדרים בפייסבוק, ביוטיוב, באתר שלנו. ניתן להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו בלחיצה קטנה על הקישור כאן למטה ולקבל את התכנים שלנו ישר לפני כולם. נמצא איתנו היום ברל קרומבי, יועץ אסטרטגי. שלום ברל. שלום אורנה. בין כל מחאת ההייטקיסטים, המילואימניקים, השייטים ומגדלי הירבועים, כמו שאני נוטה לומר, אתה אומר, בואו נהיה קצת פוזיטיביים, נלך על קמפיין חיובי, לא מחאה, אלא תמיכה. אז בוא תספר קצת על היוזמה שלך. עלינו עם קמפיין שתי חוצות בימים האחרונים, גם בעיתונות המודפסת, שמנו שלט ענק מול עזריאלי, זה גם מיקום אסטרטגי בפני עצמו בתל אביב, אבל גם מיקום ששמנו ערים ההמונים במוצאי שבת. קודם כל להגיד תודה רבה. תודה יריב, תודה רוטמן, גם לשר יריב לוין, גם לשמחה רוטמן. בראש ובראשונה, אנחנו כמחנה הימין של 30 שנה מחכה לרפורמה הזאת, צריכים להגיד להם תודה, להוקיר את המאמצים שלהם, אבל לא רק זה, גם להזכיר להם שיש 64 מנדטים שתמכו ברפורמה הזאת. רק מה, יש איזושהי תפיסה אצל כל מיני אנשים, שהקול של אורי לבנה, הסטארט-אפיסט, של ים שהוא יורד מארץ, כן? אמור להיות שווה יותר בקלפי מקול של, כמו שאומרים, מסעודה בסדרות, כן? ולכן אנשים מתבלבלים, אומרים, אוקיי, לכם יש את הרוב בעם, אבל לנו יש את הכסף, לנו יש את הנאורים, לנו יש את הפרופסורים. במילים פשוטות, אורנה, את יודעת מה הם אומרים? אומרים, אנחנו שווים יותר, אפילו שאנחנו המיעוט, אבל אנחנו שווים יותר, ולכן תקשיבו לנו. והדבר הזה הוא גם כן תקלה דמוקרטית, אבל הוא גם כן דבר שפשוט מלא בהתנסות, בגזענות, צריך להגיד, כי אנחנו יודעים בדיוק מי הם, אלה המיעוט שחושבים שהם שווים יותר. את יודעת, אנחנו היום פה במשמש ארץ ישראלי, כן? אז לא נעים כלי להוציא את השד העדתי, אבל זה גם קיים שם. ולכן הקמפיין הזה הוא בראש ובראשונה מזכיר מי העם ומי הריבון. אנחנו שומעים קולות שכל פעם משיחה לשיחה איתך, אני מרגישה שאנחנו עולים במדרגות החומרה. אם קודם דיברו על נזקים כלכליים, ויש בזה מן הפגיעה, מכיוון שכלכלה זה לא רק מספרים, יש עניין פסיכולוגי של השפעה של אמירות כאלה, לכן יש פגיעה ממשית גם כשרק מדברים על זה. אחר כך שמענו כבר דין רודף ואש חיה, ובעיניי מה שקרה אתמול כשיצאה הקריאה הזו לצעוד אל הר הרצל ולשמוע הורים שכולים מתחננים שלא ייגעו בקברים של הילדים שלהם, תתאר לי מה אתה מרגיש בתוך כל הדבר הזה, כל ההתרחשות הזו. יש פה כמה היבטים למחאה הזו. קודם כל פרסמה אתמול שרה בק, העיתונאית שרה בק, וואטסאפ שהיא קיבלה מאמא של בניה ריין, השם יקום דמו, שנפל במלחמת לבנון השנייה. כן. הוא נפל אגב, כמו שאני זוכר, למיטב זיכרוני, יחד עם בנו של דיוויד גרוסמן, הסופר דיוויד גרוסמן. דיוויד גרוסמן, בין היתר, אורי גרוסמן, השם יקום דמו. לא מבחין בין דם לדם, וגם צה"ל לא מבחין בין דם לדם, יש את האתוס הצה"לי, אוקיי? עכשיו, זה שלוקחים את צה"ל ומכניסים אותו לתוך ליבת הוויכוח הפוליטי, זה טירוף. זה שהשמאל פוגע בכלכלת ישראל, והם יכולים להמשיך ולספר לנו מפה עד ההודעה החדשה שחברות מוציאות מכאן את ההשקעות שלהם בגלל הרפורמה, לא. הן לא מוציאות את ההשקעות בגלל הרפורמה, הן מוציאות את ההשקעות, אותן חברות, בגלל ההסתה, בגלל ההפחדה. אף בן אדם לא רוצה לשים את הכסף שלו במדינה שאומרים לו שהולכת להיות בהפתה, אבל לא הולכת להיות פה הפיכה, אוקיי? עכשיו תראי, קורה פה משהו מטורף. חברות שהשאירו פה את ההשקעות שלהן במשך משבר פוליטי שנמשך על פני 3 שנים, וסבבי בחירות לא נגמרים, כן? מוציאות מכאן עכשיו את ההשקעות בגלל ההפחדה של השמאל. והסיפור הזה שגם פוגעים בכלכלה, BDS, גם פוגעים בלכידותו של צה"ל. אני מזכיר לך, למאזינים בטח זוכרים, לפני 17 שנים, ערב גירוש גוש קטיף, היו חיילים שאת ההורים שלהם גירשו מהבתים והרסו להם את הבתים, והם שירתו בצה"ל. ואנשים שהמשיכו ללכת לעשות מילואים, ואנשים המשיכו לשרת ביחידות הטובות ביותר ולחנך את פניהם ולכת לשרת בצה"ל. זה שפוגעים באתוס הצה"לי, אולי, את יודעת, השריד האחרון של כור ההיתוך הישראלי, כן, של האתוס זה שפוגעים במדינת ישראל, בכלכלתה, בחוסנה של ישראל בעולם. הרי באמת קצת היסטורי. את חושבת שהוויכוחים בין בן גוריון לבין ז'בוטינסקי היו רגועים יותר? בן גוריון קרא לז'בוטינסקי ולדימיר, כן, ז'בוטינסקי, הרי שמו היה ולדימיר ז'בוטינסקי, השם העברי זה ז'בוטינסקי, הוא כן. השווה אותו להיטלר.
קרא לו ולדימיר היטלר, אוקיי? וואו. ועדיין כשהם הלכו ביחד, הם עשו את הסכמי לונדון, והם הלכו ביחד לשתדלנות ולדיפלומטיה בעולם, הם לא הוציאו החוצה, איך אומרים, לא חיפשו בחוץ את הכביסה המכובסת. כן, ויצמן, וסוקולוב, את יודעת, לא היה להם מאבקים פחות דרמטיים משלנו. לא אנחנו המצאנו את המחלוקת, אבל היה גבולות גזרה. בחוץ, אף אחד לא העז לעלות לבדעתו, ולהשמיץ את מדינת ישראל בעולם. זה היה מוקצה מחמת מיוס, BDS, וזה מה שהם עושים. אני רוצה לדבר על עוד תופעה שקורית עכשיו של השתקה עם, של אנשי תקשורת. ראינו את הסיום דרכו של גדי טאוב בעיתון הארץ. אולי יעלה תהנה, אולי לא, קשה קצת לדעת. אחר כך אנחנו רואים פתאום עיתונאית כל כך, אין דרך אחרת לומר, מוצלחת, מוכשרת, גם במידות הרייטינג והחשיפות, איילה חסון, ופתאום משהו שם משתנה במשבצת השידור, וקשה שלא לחשוב שהשיקולים הם לא רייטינג והם לא כלכלה, מכיוון שהצד הזה בעצם הפוך לשיקולים יבשים, כלכליים, שהם השיקולים בעצם בתקשורת, אין, מה, אין דרך אחרת לנסח את זה. משהו פה קורה אחרת? תראי, יש כל מיני סימני שאלה. אני לא בא בתלונות לערוץ 13, כי בסוף הוא עושה את השיקולים שלו, כן? בהתאם, אתה יודע, מהרג השיקולים, מה שנקרא. אבל האם מישהו לחץ מאחורה, מאחורי הקלעים? האם יכול להיות שחלק מהקהל של ערוץ 13, קשה לו לראות את איילה חסון כל יום על המסע? צריך גם כן להזכיר, זה לא ירדה מהתוכניות שלה בכלל בערוץ, אבל התוכנית הזאת זו בחירה שבהתחלה הייתה אמורה לרדת אחרי מערכת הבחירות, והיא נשארה, כן, שבעצם היא מגישה אותה ברוטציה, היא ורביב דרוקר, היא נשארה בגלל שהיא הביאה רייטינג, כן, 9% רייטינג, זה מטורף, לגמרי, היא נשארה בגלל שיקולי רייטינג, צריך לראות למה היא ירדה. עכשיו, אני אגיד לך את האמת, שאלה פשוטה, של עובדתית לגמרי, מה שנקרא, אני רוצה לנתח את העובדות. לפני שבוע היא הביאה חשיפה פצצה על אבי חימי, מנהיג המחאה. התוכנית שלה ברייטינג מטורף, אף אחד לא רואה את זה. השבוע מודיעים שהתוכנית הזאת יורדת. כנראה כל מיני נשאים ומתנים שהיו לפני זה כבר עם גיא לדר וכזה, אבל בפועל זה קורה השבוע. אני רק מציב פה את העובדות ואני שואל שאלה מאוד מאוד פשוטה. האם הכל מתחבר? האם יש קשר בין כל מערג הדברים? האם יש אנשים שקשה להם לראות את איילה חסון בפריים טיים? האם כל מיני חברות מסחריות כאלה ואחרות של אנשים שמה שנקרא מדינת ישראל של אבא שלהם, כן? לחצו מאחורי הקלעים? האם כל מיני גופים שקשורים למחאה לחצו מאחורי הקלעים? הקלעים, כי איילה חסון הביאה פה תחקיר אוי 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 על המאותרג שלהם, אבי חימי? ואני חושב שהדבר הזה עובד גם שני, יש פה שאלות. נקודה נוספת שמעניינת לשמוע, אני רואה אותך מבקש מהימין לא רק למשול. אתה אומר, תפסיקו להתעסק בשטויות, תפסיקו להתעסק בספינים. אני חושבת שאתה רואה גם הזדמנות יקרה מאוד, אולי נדירה, אולי כזו שלא תחזור, ואתה אומר, תעסקו במהות, תעשו דברים מהותיים וחשובים, אתם הולכים לפינות. בוא תסביר בבקשה. אני אסביר, יודעת, את ההיסטוריה של מה שקרה פה בחודש האחרון, זה לא לפני כזה הרבה זמן, כולנו היינו פה. נכנס סמוטריץ' למשרד הביטחון, קיבל סמכויות לראשונה, שמאז ומעולם לא היה, לשר מההתיישבות שגר בתקדומים בתוך משרד הביטחון. יש מאבק שהוא יקבל אליו את האחריות על המינהל האזרחי, לא פחות כן. ולא יותר. מדברים על סגירת המינהל האזרחי, הסדרת ההתיישבות הצעירה, הכשרת חומש, הקמת אביתר, דברים היסטוריים, היסטוריים, באמת היסטוריים. מגיעים קבוצה של נערים שאני אוהב אותם, גם אני הייתי נוער הגבעות ואני תרמתי כספים לנוער הגבעות וגייסתי כספים לנוער הגבעות אלפי אלפי שקלים, בטח בשנה האחרונה, אוקיי? מגיעים ומקימים איזשהו מאחז לזכרו של הרב דרוקמן, קראו לזה מאיר חיים או משהו כזה, כדי לאמת בסופו של דבר את כוחות הביטחון ואת הקואליציה השברירית הזאת, כן, למרות שזה גוש ימין עדיין שברירית בכאלה נושאים, סביב סוגיות שהן לא סוגיות הליבה של ההתיישבות. מה יותר חשוב עכשיו? להכשיר 70 יישובים, חומש, אביתר, סגירת המינהל האזרחי וכולי וכולי וכולי, כן? או עכשיו, סליחה שאני אומר, עוד מאחז, אני לא מזלזל בזה, זה דבר חשוב מאוד, כן? אותו דבר, למשל עכשיו, מה שקורה עם החוק, באמת, הלום של ש"ס. אתם רוצים לאכוף את קדושת הכותל? יש דרכים לעשות את זה. להעביר איזושהי תקנה ישנה שמדברת על חצי שנת מאסר לאישה שלא התלבשה בצניעות בכותל, באמת? אתם השתגעתם?
עכשיו שמדברים על זהותה היהודית של המדינה, על המאבק הכי חשוב, על זהותה היהודית של המדינה, על זה אתם מדברים עכשיו. על סעיף הנכד, שיעצור את ההתפוללות פה, על גיור, להחזיר את הגיור באמת כדת משה וישראל, הרבנות הראשית, על הביטול של כל רפורמות כהנה, על לבטל את חוק צוהר, מדברים על הכשרות, מדברים על הגיור, מדברים על השבת, מדברים על חוק הנכד. אז במה אתם עכשיו מתעסקים? בשטויות, בספינים, שבסופו של דבר גם כן מכנישים את הכוח שלכם בתוך ממשלת ימין, כי נתניהו כראש ממשלה חייב לצאת נגד החוק הזה, נכון? ואז פעם באה, מה הוא אומר לשרים שלו בשעס? די, כבר בזבזתם את הקרדיט הציבורי. עכשיו מה, אני יכול להתאבד איתכם על חוק הנכד? אני יכול להתאבד איתכם לבנוע את מתווה הכותל? ולכן אני אומר, חבר'ה, תפסיקו להתעסק בספינים. בסדר, כל פוליטיקאי צריך את נושא הציבור שלו, את ליטרת הבשר שלו, אוקיי? סבבה, מקובל. אבל במה אתם מתעסקים? למען השם? אתם פוקים בדברים החשובים כדי לקבל כותרת מזדמנת. אני שומע דברים נחרצים מאוד. ברל קרומבי, יועץ אסטרטגי, תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה. להתראות. עד כאן, ערוץ טוב. אפשר להצטרף בלחיצה קטנה על הקישור למטה, לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לקבל דיווחים, בלי דיונים, רק הודעות לפני כולם, להתראות.